خلينا نبلش. احنا في اللقاء اليومي לעיון על עזה. צהריים טובים, אנחנו שמחים לראות אתכם. אני מקווה שיש קצת הקלה עם סיום המלחמה מול איראן. למרבה הצער, המלחמה בעזה חיה ובועטת, כפי שראינו אתמול. נהרגו, לפי מה שראיתי, לא פחות מ-74 פלסטינים ברצועה ו7 חיילים ישראלים, וזה כמובן לא רק שפיכות הדמים המזעזעת, זה גם ההרס והערבה והגירוש שנמשכים במלוא עוזה. אז לכם אנחנו פה. אנחנו ביום הרביעי של המפגשים תחת הכותרת של עיניים על עזה, או עיון על עזה, אבל לפני שאציג את הדוברת שלנו היום, אני אנצל את ההזדמנות ואני אגיד כמה דברים. ראשית, צריך לומר, נדמה לי שזה לא נאמר באופן ברור, אז הגיע הזמן לומר את זה. את המפגשים היוצאים מן הכלל האלה יזמו ליאור לוי והילד בן ישי מאוניברסיטת חיפה, וצריך לתת קרדיט. ודבר נוסף בעניין אוניברסיטת חיפה, למי שלא יודע, שיעור הסטודנטים הערבים אצלנו מתקרב היום ל-50%. نسبة الطلاب العرب واليهود في جامعة حيفا اليوم حوالي نص ونص. عشان هيك فكرنا إنه نحاول نعمل اللقاء هذا باللغتين العربي والأوبراني. החלטנו לנסות לקיים מפגש דו-לשוני ששתי השפות, הערבית והעברית, ישמשו בו ביחד. זה כמובן מתוך מאמץ מודע להנכיח את הערבית ולהתחיל לאט לאט לשנות את ההיררכיה האוטומטית של עברית שלטת. מה נעשה אם ככה, אחרי שאני אציג את הדוברת שלנו בערבית ובעברית, היא תקבל את זכות הדיבור ותוכל להשתמש כרצונה בשתי השפות. The floor is yours, כן? אז, ואחר כך בשלב השאלות נקבל גם שאלות בעברית וגם שאלות בערבית, והתשובות ננסה להתאים אותן לשפת השאלה. נקווה שזה יעבוד. אם יהיה קשה אז נמצא בהמשך פתרונות אחרים או שנתרגם, נראה איך נעשה. אוקיי, אז יוצאים לדרך. إحنا نستضيف اليوم سلافة مخول اللي بترأس شراكة السلام واللي راح تحكي عن نضال حركات السلام بشأن غزة. אני אגיד בעברית, אנחנו מארחים היום את סולפה מחול, שהיא הרכזת של ארגון חדש שנקרא שותפות השלום, והיא תשוחח איתנו על מאבק תנועות השלום בעניין עזה, ובבקשה סולפה, יש לך 8 דקות. תודה רבה, באמת תודה לכולכם על ההזדמנות הזאת, ותודה לנוכחים שבאים לשמוע. אני אתחיל בדיוק מאיפה שסיימת, שותפות השלום, שאני רכזת שותפה בה. שותפות השלום היא לא ארגון, היא קואליציה, שדווקא הוקימה בגלל הבעיה של מאבק תנועות השלום. ומה זה המאבק הזה? שותפות השלום התחילה בדיוק אחרי, או בתחילת המלחמה הזאת, אחרי האסון של 7 לאוקטובר, בזמן שכל הרגשות היו הכי בוערים, ואף אחד לא הצליח באופן מספיק מפורש לבוא ולהגיד, לא למלחמת נקמה, לא לעוד אסון ועוד שפיכת דמים. והיה צורך לכל מיני ארגונים ופעילים קטנים ולמפלגות להגיד את זה באופן ברור, בזמן שהיה פחד, הפחדה, רדיפה פוליטית, פחד גם מהממשל וגם מהחברה עצמה, שהכאב עדיין כל כך רגיש, טרי, וקשה להתנגד לו או לערער אותו או להגיד כל מילה נגדו. והיה צריך אז קואליציה שבאמת מאחדת כל תנועות השלום, תנועות השמאל, שיש להם את המילה הזאת, אבל יש איזשהו פחד מסוים שמונע אותם מלהגיד זה בחופשיות. וכך הוקימה שותפות השלום, קואליציה שיש בתוכה היום מעבר ל-60 ארגון ותנועה ומפלגה שונים, שעובדים ביחד לעומת כל השוני והמאבק הפנימי בנוסח והאינדיבידואליות כל דבר שכל אחד לדעתו זה הנכון, את כל זה אנחנו עובדים, מדלגים עליו ומגיעים לנוסח הסופי של תעצרו את המלחמה על עזה, שזה הדבר הראשון מה-day one, אמרנו אותו ועדיין אומרים אותו עד הרגע. שכן כל
שהזמן עובר יותר, זה יותר ויותר מקבל מקום בשיח היומיומי, ויותר אנשים מצטרפים אלינו. פה אני אעבור אותו מילה בערבית ואז أمشيخ. شارات السلام هو مش حركة، إنما هي مجموعة حركات انضمت لبعض واتحدت بعد المأساة اللي صارت ب7 الشهر، بالوقت اللي كان الشارع بالداخل بإسرائيل بشكل خاص بيرفض أي حديث ضد الحرب، سواء إن كانت السلطة وإن كان الشارع نفسه، بالوقت اللي كان الوجع بعده طري وفي نوع من السماح بأنه نحكي بكل الوجع، بس بنفعش نحكي ضد هذا الوجع. هيك تكونت شارة السلام بالوقت اللي كان الكل خايف يحكي كلمة وقفوا الحرب أو رفض لحرب انتقامية. من اللحظة الأولى كان في داعي إنه نتوحد كل حركات اليسار والسلام مع بعض تنطلع هاي الكلمة اللي كانت خطرة من أول لحظة، مع الاختلاف بيناتنا إن كان بالأيديولوجية إن كان بالأفكار، من شو منشوف صح ومنشوف غلط. قدرنا لهاي اللحظة نطالب من أول يوم لحد هاي الدقيقة بمطالبة واضحة وصريحة بوقف الحرب على غزة. رغم اختلافاتنا قدرنا نوصل لهذا ال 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 الشكل النهائي للمطالبة، يعني أقل ما يمكن نقول عنها إنسانية، بنوقف المزيد من سكت الدم. זה המאבק העיקרי, אבל אנחנו לא רק נאבקים בינינו, אנחנו גם נאבקים מול ממשל, מול ממסד, מול פשיזם מתרחשת שצריך למחות שזה פשיזם, מול דיכוי, מול דיקטטוריה. גם אם אנחנו אומרים כן דמוקרטיה, יש דיקטטוריה מסוימת שמונעת אותנו מלהגיד את מה שקורה ומה שאנחנו מתנגדים אליו, לעומת שוב שאנחנו מתנגדים נגד דברים שהם פוגעים באנושיות לפני כל דבר אחר. מול כל זה אנחנו עובדים, בנוסף למאבקים הפנימיים, ובנוסף לחברה שבעצמה קשה לה להקשיב קול שהוא לא הקול הפופולרי, זה לא מה שהיא שומעת כל יום בחדשות, זה לא מה שהיא שומעת בכל רגע, קל מאוד להאשים את הקול הזה בכל דבר שלא קורה כפי שתוכנן, וזה באמת מין כזה 3 מישורים שאנחנו נאבקים עליהם כל הזמן בתוכנו, באופן די רצוף. 3 شغلات بنناضل عليها كحركات سلام: النضال الداخلي بينات بعض، النضال ضد السلطة يلي مش بس بتمنعنا نحكي إنما بشكل واضح وصريح حقنا نقول إنه في عنا هون ديكتاتورية وفي عنا هون فاشية بقلب الساحة السياسية. نحكي في ديمقراطية فيش ديمقراطية، لا، الواقع الحقيقي إنه في ديكتاتورية بكم الأفواه لما بنحكي ضد الحرب. وثالثاً الجمهور نفسه صعب عليه يتقبل نقاش وخطاب سياسي بيناقض الخطاب يلي بيسمع بشكل عام بالساحة العامة. אני מבינה שבערבית זה הזמן רץ מהר, אז אני כזה גם אקצר קצת, בגלל שיש פה 2 שפות, אבל כך. זה לא קל לעבוד עם כל הדברים האלה, אבל זה באמת מוצא איזשהו פרי בסופו של דבר. בשיטות שלום הדבר הכי הרגשנו אותו שזה שונה. בדיוק לפני יומיים אחת החברות שלי אומרת, סולפה, יש התעוררות, יש משהו שונה, הקהל מתחיל לדבר, את החברה הישראלית בעצמה מתחילה לזוז, והחברה הערבית שהייתה מופחדת עד הרגע התחילה גם לקום ולהוריד את החשש מעליה. ראינו את זה והרגשנו בהפגנה עצומה שהייתה בחיפה כבר לפני חודש, והרגשנו את זה בהפגנה שארגנה שותפות עם עוד שותפים בעוטף, ודווקא מה שבאמת הרגשנו אותו כל כך על בשרנו, והרגשנו שוואלה יש שיח שלא רואים אותו אבל הוא קיים, זה הקמפיין העצום של לא מביטים מהצד, שזה קמפיין סיוע הומניטרי שהוציאה השותפות לספק סיוע הומניטרי לעזה. והפחד שלנו היה, טוב, אם אנחנו עושים קמפיין שהוא במיוחד מדבר לחברה הישראלית, מי יתרום לחברה הישראלית? כי מה שאנחנו רואים בגדול, שכן כל הצדדים בעד מה שקורה בעזה. והופתענו שלא, שזה לא נכון. מה שגם אנחנו כפעילים רואים בחדשות, או אומרים ומשכתבים לנו שזה השיח הישראלי, הוא לא באמת נכון. יש שיח אחר, יש אנשים מופחדים, יש אנשים שלא יודעים שיש עוד הרבה אנשים חושבים כמוהם, והפתיע אותנו החברה הישראלית, בערך חודש עברנו את 500,000. ובהתחלה אמרנו, טוב, אנחנו לא נצליח לגייס יותר מ200,000 שקל לעזה מהחברה הישראלית. ווואלה לא, אמרו לנו שאנחנו מוותרים יחסית די מוקדם, שיש מה לעשות, יש עם מי לדבר, פשוט אנחנו לא תמיד מצליחים להגיע. וזו עוד בעיה שאנחנו כל הזמן מנסים לחשוב, איך להגיע לאנשים האלה.
כמה אנשים פה, אם אני עכשיו באמת, אני שואלת אתכם לפני שתשאלו אותי, מי באמת יודע על מה שקורה בעזה? מי פותח את החדשות, מעבר לחדשות הישראליות המוכרות, ובאמת מחפש מה קורה שם? לפני פחות משבוע הייתי בעוד זום, והופתע שאנשים שואלים אותי, האם מגיע אוכל שהוא מותאם לאנשים עם בעיות תזונה בחלוקת האוכל? בזמן שטכניקלי אוכל לא מגיע בכלל. זה מין כזה משחק על להשיג טיפה של אוכל תחת אש. שזה לא אוכל, זה בקושי חיטה וכמה דברים שהם לא אוכל אנושי באמת. ואז אנשים חושבים ושואלים, האם האוכל זה מותאם, תזונתי? כמה הפער בין המציאות של מה שקורה ומה שבאמת הקהל הישראלי יודע. וזה עוד מאבק שאנחנו כל הזמן נאבקים. איך אנשים לא יודעים? לא יודעים כי אין מידע, אבל הרוב מתורגם. לא יודעים כי חוסמים מהם את המידע, או לא יודעים כי אנשים לא רוצים לדעת במידה מסוימת. וזה אחד הדברים של כמה אני מרגישה של תבורכו שאתם עושים דבר כזה של עין על עזה, שאתם כן פותחים את העיניים של הקהל לדברים האלה. לעומת שאני גם יודעת שרוב מי שנכנס לזומים כאלה, הוא בערך כבר יודע משהו. והשאלה איך אנחנו מספקים את המידע הזה מעבר לאנשים שכבר נשמעו ונחשפו טיפה פה וטיפה שם, שזה מאבק בעצמו, שאנחנו גם כשותפות השלום וגם בארגונים פנימיים נאבקים בו. אני לא אתרגם את זה לערבית, כי זה באמת היה כזה כל כך מתייחס לקהל הישראלי פה, כי אני יודעת שהחברה הערבית נחשפת למידע הזה, הבעיה שלה היא אחרת, אני משתפת דווקא את הקהל הישראלי בזה, היא הפחד. הפחד, וגם דבר שעבדה עליו הרבה הממשלה, היא אכפתיות. אני בטוב פה, אני אוכל, יושן, שותה, אז הכל טוב. עוד יותר גרוע מזה היה יכול לקרות לי, אז אני אסתום את הפה שלי. ואת ההרגשה הזאת היא להסתפק במינימום, כי גם ככה לא יגיע לך באף פעם את המקסימום, או את האמת, את הנורמלי, אז להסתפק במינימום, זה בעצמו הרגשת נחיתות, והרגשת פחד, זה משהו במבט של הערבי הפלסטיני בתוך ישראל על עצמו, שהוא מוכן להסתפק במינימום, כי הוא היה מפחד בהיותר כאילו אני כזה במקום של אני לא מספיק בן אדם, אני טיפה פחות, אבל הייתי יכול להיות יותר גרוע, אז אני אסתום את הפה שלי, שזה המסורת שאנחנו חיים בה לצערי הרב. זולפה, וזה עוד דבר. אני סליחה, אסיים פה, נכון? כן, אולי בגלל שזמננו מתקצר לגמרי. והולך, ננסה לאסוף קצת שאלות. יאללה. שאלה אחת, דיברת על 3 מטרות: העברת מידע לציבור בארץ, העברת סיוע לעזה, התמודדות עם הפחד של הפלסטינים. איפה אתם שמים היום את הדגש? שאלה אחת, בבקשה, בקצרה אם אפשר. בטח, אנחנו בערך עובדים על הכל בו זמנית, אי אפשר לשים דגש על דבר אחד, זה כן לפי מקרים שקורים בו זמנית, שאנחנו יודעים יש משהו מאוד חריג, הכל חריג בעזה, אבל אם משהו מאוד חריג, אז אנחנו עושים פעילות כזאת, שאנחנו שומעים קרה משהו, למשל בחיפה עושים משהו, אנחנו עושים את הכל ביחד. אני הייתי על מיוט כל זה? לא, שמענו אותך. מצוין. אז זהו, אנחנו עושים על הכל בו זמנית, זה מתיש, אבל זה מה שיש. אני אשאל שאלה לגבי הקמפיין הזה של הסיוע ההומניטרי, שאני גם תרמתי לו, אבל גם הפצתי אותו, ואז קיבלתי שאלות. איך עובר סיוע עכשיו, כן, בהינתן המצור והחסימה והכל זה, אם את יכולה להסביר איך זה עובד, כי אנשים קצת חשדניים לפעמים. אז שני דברים, קודם כל אני אומרת, בתוך הלינק של התרומה יש PDF מצורף שם, שיש פה כל תשובה לכל שאלה שיש לכם, אני אענה עכשיו כמובן, אבל שתדעו, גם אם יש לכם עוד שאלות, תלכו לשם, יש את הכל. בזמן שהיה מחסום ולא יכולנו להכניס שום דבר, כן, העברנו את הכסף לפעילים של חברת דמור שאנחנו עובדים איתה במקביל, שהיא נתנה להם את הכסף בפנים וקנו ממה שיש בתוך השוק. מה שקורה שהשוק מאוד מאוד יקר, אנשים רגילים לא יכולים לקנות את המעט שיש, אז אנחנו קונים בשבילהם ומחלקים את האוכל. אחרי שנפתחו המחסונים בכאילו וניתן להכניס טיפה דברים, אנחנו בדיוק עובדים, זה הפרויקט שיש השבוע בערך, להכניס מכונות כדי לעשות באר, לחפור באר ולספק מים. את כל זה קורה בתיאום בין מכון הערבה ודמור, יש להם פעילים בפנים, והם מספקים את האוכל וכל מים, כל מה שצריך, גם שמחות היה בחורף, לאנשים שאנחנו מכירים אותם באופן אישי ופעילים אישיים.
אז, וכל שאלה יש לכם מעבר לזה, יש את הכל ב-PDF. כן. עוד שאלות מהקהל? אם לא, אז אני אשאל. בצ'אט, עידו. יש שאלות בצ'אט. סליחה. איך מנגישים לקהל צעיר שיח על השלום? אני מרגישה, זו שאלה של אליה. אני מרגישה שהמילה עוצמה מעוררת אנטגוניזם בחברה הישראלית. איך צעירים פלסטינים מגיבים לשיח על שלום? זה לא קל בחברה הערבית ובחברה הפלסטינית, אבל את האמת, אחרי כל הפחד שהיה, כן יש מין כזה מענה לדבר יותר על השלום, אבל גם יש חשש. בתור סטודנטית שדווקא כן עובדת עם הצעירים הפלסטינים ועובדת על המאבק הסטודנטיאלי בפנים ולהתנגד למלחמה ולעבודה משותפת, זה מאוד מאתגר. יש שני חלוקה בחברה הפלסטינית, יש כאלה שכן כל כך מעוניינים ועדיין מאמינים בעבודה משותפת בשביל השלום, ויש אחרי 7 לאוקטובר אנשים שאיבדו אמונה בדבר הזה באופן כל כך משמעותי. יש, את זה אנחנו גם מרגישים, וזה גם דבר שאנחנו נאבקים נגדו ועובדים כדי לגבש את המאבק המשותף הערבי היהודי. אז אני אשאל שאלה, ברשותכם. האם, נאמר ככה, כן, איך היוזמה החדשה הזאת מתחברת עם גופים אחרים, עם גופים מפלגתיים, עם ארגוני זכויות אדם? אני פשוט תוהה אם אין איזו אינפלציה של מוסדות וארגונים, שבסופו של דבר זה קצת תפסת מרובה לא תפסת. אני לא יודע אם זאת אולי זו שאלה מכשילה, כן, או זה, אבל הנה, שאלתי אותה. אני יכולה להבין. לא נהיה מפלגה, לא. אנחנו לא נהיה מפלגה, זה לא, אנחנו להפך, דווקא אנחנו מנסים כל הזמן, רגע, אני עונה למטה כדי לא תמיד החשש. אנחנו לא נהיה מפלגה, כל העבודה של השותפות היא לתת מקום לכל הארגונים הקטנים כדי להתפתות. זה בערך מה שאנחנו עושים. כמובן, אתה צודק, יש ארגונים ומפלגות ועמותות יותר חזקים מאחרים, ויש להם גם פעילים יותר וגם כוח יותר בשיח, אז כן, לפעמים הנרטיב של קבוצה מסוימת יכול לשכתיב יותר מקבוצות אחרות, אבל זה בדיוק העניין, שאנחנו, יש לנו את הנרטיב הכללי של שותפות השלום, אבל אנחנו אף פעם לא מוכנים לוותר על השותפים שלנו, ואנחנו כל הזמן מנסים להגיע לשיח כמה שאפשר, מאפשר הזדהות של כל השותפים שלנו. אני לא אספר כמה זה מתיש, אני לא אספר כמה קשה לשכנע מישהו לוותר על הקו, שזה הקו שלו בחיים, כדי להגיע לפשרה מסוימת, כדי להתנגד ביחד למלחמה. ואני אומרת שהעבודה הספציפית שלנו כשותפים ושותפות, כל מי שרוצה להתנגד למלחמה, אנחנו תומכים בו, לא משנה מה. אנחנו עושים את כל המאמץ שלנו לתת מקום ומרחב, דווקא לקבוצות הקטנות, שבדרך כלל יש פחד, או אין מספיק יכולת בליזום, אם זה במימון, ואם זה בלהפיץ, והכל. יש שאלה של יאלי דקל, האם תוכלי להגיד כמה מילים על הקמפיין החדש, אם קיים, ואולי גם לספק קישור? נשאל עוד שאלה כבר, הילה לולולין, מה נעשה כדי לעורר קשר ופעולה בקרב הסטודנטים והסטודנטיות? היא שואלת את זה כמרצה בבית אל, שם השקט מחריש אוזניים, כפי שהיא כותבת. אז אני בדיוק מוצאה לכם את הלינק ואשים אותו בתוך הצ'אט לכל מי שרוצה. הקמפיין הוא הופסק וחידשנו אותו ממש ביום ראשון לפני יומיים, איזה יום אנחנו רביעי. אז חידשנו אותו ואנחנו רצים בו בערך עוד חודש. אז הקמפיין ממשיך איך שעבדנו אותו עם חברת דמור, הנה אני שיתפתי אותו בצ'אט. ניתן בינתיים רק לתת תרומות מתוך ישראל, ואנחנו עובדים על עוד אופציה לתרום מחול, למי שבחול או לא רוצה לתרום בשקל. השאלה השנייה הייתה בשביל הסטודנטים. בתור סטודנטים, אני אומרת לכם, אתם המרצים המפתח, כי הפחד של הסטודנטים הוא פחד כפול, גם פחד כאזרח, הכל מפחיד, וגם פחד מלהכשיל ולהוציא מהלימודים, הרדיפה הפוליטית. אז ברגע שיש מרצים נרתמים ובאים ואומרים, אני רוצה לדבר ולחשוף אתכם למידע, סטודנטים באים.
כל מה שעשינו, למשל באוניברסיטת תל אביב, שאני לומדת בה, כל השיעורי פתוחים על עזה, יום הנכבה שעשו סטודנטים ומרצים היו ובאו והיו איתנו בתוך הטקס, כל זה נותן לנו ביטחון. אני אומרת כסטודנטים, בלעדיכם אין שום דבר יכול לקרות. כי אתם הדבר היחיד שמבטיח שזה מוסכם כלשהו. תודה, תודה. אני חושב שאנחנו נסיים בזה, עם התשובה החשובה הזאת לגבי הסטודנטים. בסוף נשארנו עם העברית, בשאלות והתשובות, כן. אבל זה המענה לדרישות הקהל. אז לא נורא, כנראה שזה מה שרצינו. תודה רבה, וניפגש מחר, אותו מקום, אותה שעה, אותו קישור, לדבר על הרעב בעזה. תודה רבה לכולכם. להתראות.